הדלת שלך נפתחה, רונסור, איזה פחד. יאללה, עוד שתי, אנחנו בדרכנו. אה, אתה יכול לך? איזה בן שרמוטה, אחי. כן, מילה בן. יו, למה לא סרקתי עליו רימון הלם, אחי? הדלת שלך נפתחה? לא יודע, אחי, כמעט נשרפת. לא, סגור, סגור את החרא, אחי, אלי, קוסם. איך הם צורים את זה? סגרו חרא, אחי, אלי. סגור, סגור את זה. רגע, רגע. נפס לך בקטב על הגלגל, ואז הוא יתעסק. איפה המטרס? תעבור. איפה המטרס?